מסעדה שהקמתי לפני שנה וחצי בערך, חלום חיים שהתגשם. המקום, כפי שאתם רואים, הוא מאוד קטן, מאוד אינטימי, ומתוך מחשבה של לתת לכל לקוח ולקוח יחס אישי וחם. האוכל הוא בעיקרון האוכל שאספתי מכל העולם. חומרי הגלם מאוד מוקפדים, מגיעים מהאזור, אם זה מהים התיכון, עמק יזרעאל לבשר, ופירות וירקות מהחקלאים פה, מסביב. המטבח הוא מטבח צרפתי איטלקי, מגיעות אסיאתיות קצת. תוך הקפדה באמת על כל מנה ומנה, וניסיון להיות מקורי, מעניין כל מסביב, ובאמת לא לצעוד במקומות שאחרים צעדו לפניי, אלא באמת לתת פה איזו חוויה ייחודית ומעניינת. התפקמנו פה מול תחנת הרכבת של בנימין, נזכיר לנו את הכפרים הקטנים בצרפת, את המסעדות המשפחתיות שעובדות במשך השנים, ונותן איזה צביון כפרי ומיוחד. אתם מוזמנים לבוא לבקר, לטעום וליהנות. ביסטרו בר מול תחנת הרכבת של בנימינה. נתראה.